בפרשת השבוע האחרונה אנחנו מתקדמים לחג השבועות, ובוודאי שמתקדמים לחג השבועות אנחנו צריכים לדעת איך ניגשים לתורה. מה זה תורה בכלל? תורה מלשון הוראה. תורה זה לא ספר סיפורים. אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר שהתורה היא סיפורים טיפח רוחו. גם הסיפורים שבתורה הם כולם לימוד, עד כדי כך שאמרו החכמים, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים. תראה כמה התורה עריכה בסיפור של אליעזר, גם בהליכה וגם בחזרה, גם שהיא ספר את מה שהיה וגם שהוא מספר להם, היא חוזרת עוד פעם על אותו סיפור. ותראה בהלכות של תלויות, הררים התלויים בסערה, התורה, איפה הלכות שבת בתורה? כמעט אין כלום, הכל נלמד מהמשכן, איפה הלכות נידה חמורות, איפה הלכות מקוואות, כלום, הכל, תראה כמה יש... כמה דיו נשפח על זה בשולחן ערוך ובראשונים ובאחרונים. וואו, וואו. יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. למה? כל זה לימוד. אז אנחנו לומדים תורה. כדי ללמוד תורה צריך להבין את השורשים שלה. צריך להבין מה התורה רוצה מאיתנו. מה סך הכל התורה מבקשת מהאדם? מה היא מבקשת מאיתנו? להיות בני אדם. זה מה שהיא מבקשת מאיתנו. שאנחנו נהיה בני אדם, אדם מלשון אדמה לעליון, להתעלות מעל החומר. קדושים תהיו כי קדוש אני. תתעלה מעל החומר, תהיה קדוש. מה זה קדוש? פרוש. מה זה פרוש? תתרמם קצת מעל החומר, תאכל, אבל אל תהיה בבולמוס של אכילה. לא האכילה, זה יהיה פולחן. אנשים שבילהם אוכל זה פולחן. לא, הכל תעשה. תורה לא אומרת אל תעשה, אין משהו שהתורה אמרה לו. עד רבה, אדם שלא מתחתן, ראינו כבר מה אמר הנביא לחזקיה המלך, מה אמר לו. אמר לו, יא חביב, יצב את בנך, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה, תחיל, למה שלא עסקת בפירי אבירייה? תורה לא אוהבת פירושים שיהיו נזירים, כמו אצל הגויים האלה, השקרנים, הרמאים האלה. נזירים. זה לא נזירים, זה חייזרים. מלבלים את השכל. הנזירים, הוא לא הולך עם אישה אף פעם. פה יש נזירים. בית הנזירים, פה בית הנזירות, ובאמצע יש בית יתומים. מעניין מאיפה הם הגיעו. אתם מבינים? ככה זה עובד. והם האנשים הכי פרוצים בעולם, שדעו לכם, כמרים, זה האנשים הכי פרוצים בעולם. גם עכשיו היו מלא פרשיות עם כמרים, דברים נוראים ואיומים. התורה לא אמרה לך, תתנזר. תאכל, תשתה יין, הכל בסדר. יין גם כן. אבל מה? הכל במידה, במשקל ובמשורה. תהיה שולט על הרוח. תהיה שליט על עצמך, לדעת להגביל את עצמך. בצורה הנכונה. לא להיות כמו אני לא יודע מה. מותר לך משהו, אז יהיה נבל ברשות התורה, ככה גידול איזה חזל. הוא אוכל, אמנם הכל כשר, אבל הוא כל היום עוסק באכילה. מותר דבר כזה וכזה, אז הוא כל היום עסוק בזה. אז זה נקרא נבל ברשות התורה. אמנם הוא ברשות התורה, אבל הוא נבל. מה אתה עושה? אז אנחנו צריכים ללמוד, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא למעשה רוצה לעשות אותנו אנשים ששולטים על החומר. והתקדישתם והייתם קדושים כי קדוש אני. תראו מה הגמרא אומרת. מה מסכת חולין? והתקדישתם, אלו מים ראשונים. דיינו נטילת ידיים לסעודה, זה נקרא והתקדישתם. והייתם קדושים, אלו מים אחרונים. שעושים אחרי הסעודה, מה הקשר עכשיו? מה זה קשור? רבותיי, צריכים לדעת שיש לנו בראש איזשהו... לפעמים יש לנו כל מיני תובנות בראש, שהן תקועות לנו בראש, ואנחנו... זורמים איתם, כמו שקוראים לזה עכשיו, שפת הרחוב. נוסעים עם זה, חיים עם זה, וחושבים שזה אמת. זה ממש ממש לא. אנשים חושבים שקדושה, פירושו של דבר, מה זה איש קדוש, הוא כל היום טובל במקווה, והוא עושה גלגולי שלג, ותעניות, וסיגופים, ואומר וידועים ארוכים. זה לא אני אומר. כל מה שאני אומר עכשיו זה הדברים של הרמח"ל, שהיה קודש קודשים, ככה הוא כותב בהקדמה שלו לספר מזילת ישרים. אומר, דברים שאין הדעת סובלתן, הדעת לא סובלת אותם. זה לא הקדושה. זה לא החסידות. רבותיי, הקדושה, פירושו של דבר, שאני מסוגל לשלוט על החומר.
ותדעו לכם שלשמוע בכל דברי חכמים זו קדושה. לעשות בין אדם לחברו, תראו כל פרשת קדושים שקראנו השבת, הכל מדבר כמעט בין אדם לחברו. כל מה שמדבר, ואהבת לך כמוך מופיע פרשת קדושים, שלא יתבלבל. מה קשור, אתה כמוך לקדושים תהיו. תדע לך, מי שקדוש אוהב, מי שטמא שונא. יש אנשים גם לא מבינים מה זה קדושה. קדושה פירושו רצון להשפיע, טומאה פירושו רצון לקבל. שתבינו, בעולמות ילדים שמדברים קדושה וטומאה, סיטרא אחרא. מה זה? יפופים, אנשים מדברים לך בלבולי מוח. מה זה סיטרא אחרא? סיטרא, צד, אחרא, אחר, הצד האחר. צד הקדושה עובד בעל מנת להשפיע, רק איך לתת. טומאה, הב הב. והלוקה שתי בנות, הב הב. מה זה הב הב? אומרים חז"ל, הב לנעות רדל מעדן, הב לנעות רדל מעדן. תן לי גם את העושר של העולם הזה, גם של העולם הבא. צריך לבלוע את הכל. זה נקרא טומאה. אז לא להתבלבל, להבין את המושגים. טומאה, פירושו דבר לקבל. אני רוצה רק לעצמי. בלשון העם, אגואיסט. זה טמא. הטהור? למה חסידה טמאה? שואלים חז"ל, חסידה... בפרשת שמיני קראנו פרשות של בעלי חיים הטמאים והטהורים. ואת החסידה הענפה למינה. מה זה חסידה? חסידה, או, של השם של חסידה. היא עושה חסידות. מה היא עושה, אומרים חז"ל? עושה חסד עם חברותיה. נו, אז למה היא טמאה? אומרים חז"ל שעושה חסד רק עם חברותיה. רק אנחנו, במעגל שלנו, ההוא שיחנק. זה נקרא ואהבת לך כמוך? זה אדם רחוק מהמציאות. הוא בנה לעצמו איזה נישה, אני ואפסי עוד, ויש כמה חבר'ה איתי, למה? שמור לי ואשמור לך. אבל לא באמת שהוא רוצה לתת, הוא נותן בעל מנת לקבל. זה טמא טמא יקרא. צריכים לדעת, רבותיי, קדושה פירושו של דבר נתינה. אני מסוגל לתת מעצמי למען הבורא, אני מוכשר, מסוגל לוותר מעצמי למען רצונו יתברך, למען לתת לאחר, להוציא את פיתי מפי, לתת לו. עבדתי על הכסף הזה, למה שאני אתן לך אותו? מה אני אתן לך צדקה? עבדתי על זה, תגיד מה, לפרייר שלך. המילה פרייר, מי שלא יודע, פרייר! מאיפה זה בא? גרמנים, ממח שמה. בעברית אין מילה פרייר. תמצאו לי, איך מפרשים בעברית פרייר? תנו לי מילה. אין מילה כזאת. אתם יודעים למה? כי אין דבר כזה בעברית פרייר. כי אם תגיד פרייר, אין דבר כזה חסד. כי חסד זה פרייר. מה הוא שילם לך? מה אתה פרייר? מה אתה נותן לו צדקה? מה אתה פרייר? בקיצור, רבותיי, סגרנו את כל התורה. המילה פרייר סגרה את כל התורה כולה. זה מילת כפירה נוראה ואיומה. מה זה פרייר? מאיפה זה בא? מה, אני פרייר שלך? אני אדחוף לך את האוטו? פעם, אדחוף את האוטו, זה שייך לימים של פעם. היום לא יודעים אפילו מה זה. פעם שהיה גיר רגיל, היה אפשר לדחוף אוטו. היום אתה יכול לדחוף אותו לים אולי. אין מה לדחוף את האוטו. פעם היה גיר רגיל, אז היו שמים הילוך שני, דוחפים, והוא עוזב את הקלאץ', היה מניע, מסכן, אין לו, אין כבלים, אז הוא מניע. אז באים לדחוף לו את האוטו מאחורה. מה, אני פרייר שלך? אני צריך, עכשיו הוא יושב בפנים, מבסוט, בעל האוטו, ואתה מאחורה כמו החמור של הריחיים. איך לעזה, קום אתה תדחוף, מה, אני חמור שלך? התורה אומרת לנו, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו וחדלתה מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. מה זה עזוב תעזוב? חדלת מעזוב לו? מה אומר התרגום אונקלוס? משבק, תשבק, מה דבליבך עלוי. אתם יודעים כמה זה קשה? תעזוב את מה שיש לך בלב עליו, הוא שונא שלך, אבל עכשיו זרוק הכל הצידה, והוא צריך עזרה, תעזור לו. אבל אני שונא אותו! מה זה קשור? לך תעזור לו. תוספות, מסכת פסחים קי"ג עמוד ב', תשמעו מה התוספות אומר. שואלת הגמרא ככה, תגידי, איך זה יכול להיות שהתורה אומרת, תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, ומישרי למיסנא לחברי, מותר לשנות יהודי? הרי כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. אז איך את אומרת? התורה מדברת פה על רשעים, אתה אומר את הצדיקים. אומרת הגמרא, לא, מדובר פה שמותר לשנוא אותו, כגון שראה בחברו דבר ערווה, שמצווה לשנוא אותו. טוב, אז תראה, אפילו עם כל זה, עזוב תעזוב עמו. איזה יופי. שואל תוספות. תקשיבו טוב, יש גמרא מסכת בבא מציעה. הגמרא אומרת, בואו נלמד ביחד. הגמרא אומרת, יש לי מצוות פריקה ומצוות טעינה. מצוות פריקה זה לפרוק מעל החמור. החמור עכשיו עמוס, מסכן, החמור סובל, אז תעזור לו לפרוק. ואם החמור לא טעון, והוא צריך להטעין על החמור, תעזור לו לטעון על החמור. אומרת הגמרא, יש לו שני עכשיו, שניים, שני אנשים, זה מחכה שיעזור לו לפרוק, זה מחכה שתעזור לו לטעון. שים לי פה שלט תאילנדי וזהו. אין מה לעשות, זה מצווה של התורה, תעבוד. הוא לא משלם לי, שלא ישלם. אוקיי. עכשיו אתה עובד, למי לעזור? לפרוק או לטעון? אומרת הגמרא, לפרוק ולטעון, צריך לפרוק
ואחרי זה לטעון. למה? משום צער בעלי חיים. שמע, החמור פה סובל עליו מסע, חכה שתעמיס עליו, תוריד מהחמור, החמור סובל. מכאן צער בעלי חיים דאורייתא. אוקיי. אומרת הגמרא, אבל, מצווה, תקשיבו טוב מה זה נקרא קדושה. יש לך לפרוק באוהב ולטעון בשונא. פה עומד החבר שלך הכי טוב, וצריך לפרוק. והשונא צריך לטעון. אומרת הגמרא, מצווה בשונא עדיף. אבל החמור סובל. לא, לא, אתה, למה? כי איך היא דניכפי ליצרה? תכפה את היצר הרע שלך, זה יותר טוב מהחמור. עזוב את החמור, מה עם החמור שלך? זה חמור. מה עם החמור הזה? צריך לכפות את היצר. אז תכפה את היצר ותעזור לשונא, אף על פי ששם החמור סובל, תעזור לו לטעון. וואו, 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 איזה מהלך, פלא. שואל התוספות, עכשיו תראו איזה קושיה גדולה. אנחנו נלמד ביחד. שואל התוספות, שואלים התוספות, רגע. הרי עכשיו אמרת שזה אדם שמצווה לשנוא אותו, נכון? ואם מצווה לשנוא אותו, איזה כפיית יצר יש פה? זה מצווה לשנוא אותו, מה אני צריך לעזור לו? אני אעזור לזה, הרי זה לזה. די לך, מה שהתורה הכי שצריך לעזור לזה שצריך לשנוא אותו בכלל שהוא רשע. איזה כפיית יצר שייך פה? אתם מבינים מה שהשאלה? מה שייך להגיד כפיית יצר באדם שמצווה לשנוא אותו? מילא אם היית אומר שזה שנאה אישית שלי ואתה אומרת בוא נעשה שלום, אוקיי. אני לא שונא אותו בגלל שאני שונא אותו, אני בחור טוב, אני צדיק, אני שונא אותו כי התורה אמרה לשנוא אותו. למה אני אמור עכשיו לעזור לו במקום לו? שמעו זה קושייה. שמעו תשובה של תוספות, אתם נופלים מהרגליים. זה תוספות נראה כאילו זה רבנו יונה שמדבר על מוסר. שמעו מה הוא עונה. זה נשמע כמו ליקוטי מוהר"ן. זה לא נשמע תוספות. שמעו מה הוא עונה. אומר תוספות, נכון, אתה צודק. יש לך מצווה לשנוא אותו. אבל כשאתה שונא אותו, מה קורה עכשיו אוטומטית? כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם. כשאתה שונא אותו, אוטומטית הוא שונא אותך. עכשיו, שהוא שונא אותך, אוטומטית אתה שונא אותו. זאת אומרת שנוספה לך עכשיו עוד טיפת שנאה מחמת שאתה שונא אותו, הוא שונא אותך, אז נוספה לך עוד שנאה חוץ ממה שאתה רצית אותך. אומר התוספות, על זה אתה מצווה עכשיו לכפות את היצר הרע שלך. אתם שומעים מה שכתוב פה? זה מטורף. תראו מה זה חוכמה של נפש האדם בתורה שלנו. כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם אל האדם. אמר פעם מרן הרב עובדיה עליו שם סופרים לכל ישראל, אמר, למה אתה אומר כמה עם הפנים? מה אתה אומר, כמה עם הפנים לפנים? כמו שאתה מסתכל על המים, אתה רואה את הבבואה שלך, ואתה רואה שהמים מראים לך אותו דבר מה שאתה מראים, תראה למים פנים שוחקות, מה תראה במים? צחוק. זה ככה, זה ככה, איך שאתה עשה תקבל אותו דבר. תוציא לשון, גם הוא יוציא לך לשון. מה שאתה עשה תקבל אותו דבר. שואל הרב עובדיה, תגיד לי, למה מים הפנים? תגיד, כמרה. כמרה, מה יש יותר טוב ממרה? מי שרוצה עכשיו להסתרק, הולך למים? כך, מרה, עושה ככה. רוצה לבדוק את התפילין, הולך לאגם? לוקח מרה. אומר הרב, אני אגיד לך למה. אתה יודע למה כמה מים הפנים לפנים? כי בשביל להגיע למים ולהסתכל בבואה שלך, צריך להתכופף. נדע לך, בשביל להגיע לחבר שלך שיהיה לב טוב ביחד, צריך להתכופף, לוותר. מראה, אתה נשאר זקוף. לך הביתה, תתכופף. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שגם אהבה שורשה בקדושה. שנאה שורשה בטומאה. למה אתה שונא אותו? הוא לקח לי, עוד פעם לי. שימו לב, הכל לי. אמרו פעם, מי שזוכר, פעם, בימי קדם היו כמו אשכנזים. היו הרבה בשפה אשכנזית משתמשים. אז אומרים, בייגה לך, קניידה לך, הכל לך, לך. אומר היום, ביש לי, דוג לי, יוג לי, מוג לי, בוג לי, הכל לי, לי, לי. כולם רוצים לבלוע את העולם. פעם עוד היו חושבים על מישהו אחר, היה לך. היום אין לך, הכל לי. מה איתך? תחנק. מה הולך כאן? איפה אהבת לרעך כמוך? זה הולך ונעלם. אבל בשביל זה סתם. אבל יש בתוך המלל הזה משהו. איך קוראים לזה? יש איזה... שכחתי את השם של זה, שזה בפלה כזאת, איך קוראים לה? שכחתי. יש איזה שם כזה שממש מבליט את האניש. כיף לי! יוג! כל ה... לי! אתה מבין? אני פה במרכז. מה איתך? תגיד לי, המזרוב. מה אתה רוצה? הכל יבלוע את כל העולם כולו. כשאדם... אתם יודעים, אני אומר, כמה כזה הוא שמח לראות אותנו מאוחדים. זה קדושה. איך אפשר לעשות מניין? אני שואל, רבותיי, מניין לתפילה זה קדושה או לא? בטח, אפשר להגיד קדיש וקדושה, דברים שבקדושה. למה דברים שבקדושה? כי צריך עשרה בשבילם. אם לא יתאחדו ביחד, לא יהיה תפילה. אם אין אחדות, אי אפשר להתפלל. אז אחדות זה קדושה. ההפך שלה זה טומאה.
צריכים להבין רבותיי, כי כדי להיות מאוחדים חייבים לוותר. הרי אם כל אחד יעמוד בדעתו, אומרים בדרך רמז שבירושלים לא אמר אדם מעולם, לא נצר לי המקום שעלין בירושלים. עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. מיליונים בבית המקדש, מקום קטן. לא יכול להכיל את כולם וניסים, כולם עומדים. עומדים צפופים, שכן אומרים מה זה צפופים, לשון צפים. אתה יודע מה זה צפים? מרוב לחץ ועומדים באוויר. הרגליים של כולם, מרוב שהוא לחוץ, הרגליים שהוא עומד באוויר, עושה ככה. אתה יודעים מה זה? עומדים צפופים, צפים. משתחווים רווחים. איך משתחווים? איך משתחווים בית המקדש? משתחווים כמונו? לא, פשוט ידיים ורגליים. אתה שוכב על הרצפה, והידיים והרגליים שלך פתוחות. אתם יודעים איזה גודל צריך בשביל להכיל מיליונים? מפה עד זימבבואה. ותראה מה זה, פעילי פלאות. עכשיו אומרים בדרך רמז, עומדים צפופים. כשאנשים, כל אחד עומד על דעתו, לכולם צפוף. אבל שמשתחווים וכל אחד אומר, נותנים רשות זה לזה, אח שלי, הכל טוב. בוא, שב על המקום שלי. רווחים, טוב לכולם. תדעו לכם שזה קדושה. אי אפשר להגיד קדושה בלי עשרה. איך אפשר לעשות עשרה? רק באחדות. אין אחדות, לכו הביתה. לכן אמרה כזו מעמד הר סיני, אין פה ויחן ישראל נגד ההר, לא רוצה לתת לכם תורה, לכו מפה. אבל התכוננו 49 יום, חזק וברוך, אילו קרבנו למעלה הר סיני ולא נתנו תורתו, דיינו, די לכם, לכו מפה. ואני שאלתי פעם, אתם זוכרים? שאלתי למה תורת סיני זה דווקא בויחן שם ישראל נגד ההר, דווקא בחניה תורת סיני את האחדות. אפשר לציין את זה במשהו אחר? אני אמרתי את זה דרך משל, זה כל כך אמיתי. תראו שאנשים נוסעים לטיול, באוטובוס כולם חברים. יושבים באוטובוס, תראו ילדים באוטובוס, כולם חברים. אתה רוצה ביסלי, אתה רוצה במבה, אתה רוצה קולה, אתה רוצה זה, כולם חברים. כשעוצרים את האוטובוס ומתחילים לתפוס מקומות לחנייה, אה, אני תפסתי פה, יש לי פה, ואיך אני שם ישראל, בחנייה בוא נראה אותך, תן מקום לשני. האוטובוס שכולנו באותה בלגן, בוא נראה, בסדר. אבל בוא נראה בחנייה מה יהיה, אוהו, שם תראה מאומות, דם ואש ותמרות עשן. לך מפה, יא גזלן, זה שלי, איך אתה מעיז? מה קרה? שכחנו את עצמנו. תראה כמה כיף זה לאבא, לאבא. אנחנו, אני אומר, כמה קשור שמח לראות אותנו מאוחדים. תראו כמה כיף זה לאבא. כל אחד מכם בעזרת השם, מי שלא אבא יזכה להיות אבא, מי שאבא מבין טוב מה אני אומר. וגם מי שלא אבא עדיין יכול להבין מה אני אומר. אבא שורא את הבנים שלו, שהוא נותן לילדים איזה, כל אחד איזה ממתק, וכל אחד לוטש את עיניו בשביל השני, וכל אחד, שני! זה מרגיז אותך, זה עושה לך לא נעים. שאתה רואה לפעמים ילד, שהוא באמת קיבל שוקולד בגן. והוא קיבל בגן, אחרים אין להם. והוא, אתה רואה, כשמסכנן לו, אז הוא נותן לאח שלו אחד חתיכה, זה חתיכה. כמה זה אושר עושה לאבא. וכמה הקשר הוא שמח שהוא רואה שאנחנו מתחלקים עם השני במה שיש לנו, ולפעמים גם במה שאין לנו. לפעמים אנחנו מוכנים אפילו לוותר ממה שיש לנו למען השני. וצדקה תציל ממוות, אנשים חושבים מה זה צדקה תציל ממוות. הלו. נראה לך, לפעמים אתה עושה צדקה, נראה לך שהפסדת ורווחת את החיים שלך. איך הגמרא מספרת במסכת שבת על שמואל האמורה, שהיה הולך עם אבלט, אבלט זה היה חוזה בכוכבים גדול, היה קלדאי, קלדאי זה חוזה בכוכבים. אז הוא מסתכל בכוכבים האבלט הזה, והם רואים שם איזה קבוצה של אנשים הולכים לחטוב עצים, הולכים לעבודה בבוקר. אבלט מסתכל בכוכבים, אומר לו לשמואל, אתה רואה? ראית מה שאני רואה? אומר לו, ראיתי. אומר לו, זה שם עם הסל, עם התרמיד שלו, אתה רואה, זה לא חוזר הביתה היום, הוא ימות. אומר לו, שמואל, אם הוא יהודי, אפילו שאתה ראית בכוכבים שהוא ימות, הוא יכול לחזור. אומר לו, אין דבר כזה, כוכבים מדברים, הוא ימות. אומר לו, בוא נשב פה ונחכה. יושבים מחכים, כולם חוזרים. הגוי כמעט מת אבלד. כוכבים שיקרו, איך יכול להיות? אומר לו אבלט, בואי, תגיד לי, מה עשית היום? מה עשיתי? הלכתי לעבודה. כן, אבל מה עשית? מה אני אגיד לך? אנחנו, יש לנו מנהג, כשאנחנו חוטבי עצים, כל אחד מביא מהבית שלו בתוך התרמיל, מביא ארוחת בוקר. וכל יום, בשביל שכולם לא יתעכבו, אחד, כולם ממשיכים לעבוד, ואחד מבני החבורה הולך כל יום לפי תור, הולך, מוציא את האוכל של כולם, מכין להם אותו וקורא להם שיבואו לאכול. היום שהגענו לאוכל, אתה רואה לכם מה זה בן אדם רעב בעבודה, זה לא עבודה כמו שלנו, עובד בהייטק, ואומר לך, בעצם יש לי מקרקרת, מה הייתה לך לחטוב עצים עם גרזן, תן שתי מכות, אתה תלך לבית לוינשטיין. אתם יודעים מה זה? זה כבוחת גרזן, פאף, פאף, זה כל מכה זה. מי יכול לחטוב עצים עם גרזן? אתם יודעים איזה עבודה מפרכת זאת? והוא רעב מת. הוא אומר, אני מסתכל,
ואני שמתי לראובן, לשימו, ללוי, ליהודה, אני מגיע בנימין, ירחם השם, התרמיד שלו ריק. אמרתי, עכשיו הוא יבוא, כולם יש להם אוכל, לא יהיה אוכל. לא, לא יהיה אוכל, הוא יתבייש. שמתי לו את מנתי, כשהם באו אמרתי להם, אני כבר אכלתי. אמר לו, תדע לך, שאתה היית צריך למות. אמר לו, למות? למה? אמר לו, תוריד את התרמיד שלך. הוא הוריד את התרמיד שלו שיש לו עצים מאחורה שהוא חטב, אמר לו, בפנים נחש ארסי מת. אמר לו, זה צריך להרוג אותך. אבל בגלל הצדקה שעשית, ניצלת. עד עוד הכתיב צדקה, תציל ממוות. פעם שמעתי איזה עני אחד, הגיע לשטיבלה, בא להטרין. הוא אמר, יפה. אמר, רבותיי, תעזרו לי. אמר, אני אגיד לך. הוא אמר, דבר יפה, אהבתי. אמרתי, מה זה צדקה? לא אומרים צדקה. מי שאומר צדקה הוא טועה. הרי שווה בראש מילה זה שווה נע. צדקה. אמרתי, מה זה צדקה? צדקה. תצא דקה מהמחשבות שלך. אתה אומר, אני אתן לו, לא יהיה לי. צדקה, ותביא לי כסף. אתה מדומיין. תצא דקה, והכל בסדר. כמה הוא צודק? צדקה, מה את החשבונות? אלוהים עשה את האדם ישר בכל שחרורות רמים. צדקה תציל ממוות. שאתה נותן צדקה, ידידי, בשמיים מתהפכים עליך דינים קשים לחסדים. אתה מבין מה שזה? ואדם עושה חשבונות, הלו, זה נקרא קדושה. אני מסוגל להתגבר על עצמי ולתת משלי, ממשהו שעמלתי עליו, מדמי. הכסף לא סתם נקרא דמים. למה קוראים לו דמים? כי אדם שופך דמו עליו. הולך עובד כריתת עצים. אתם יודעים, בשנייה אחת הוא יכול להתרסק. הולך עובד על הגגות. תקן דודים. כמה אנשים עפו, כמה נהרגו, עובד מנופים, כמה אנשים נהרגו בעבודה, במסעית, ברכב, מה זה משנה, באופנועים. כסף נקרא דמים, וכשאתה נותן את הכסף, זה צדקה, זה במקום תענית. שזה כתבו הפוסקים הרבה פעמים, נותן צדקה, יפדה אותו את הכסף, את הצדקה, את התענית בצדקה. בצדקה תיקונני. זה נקרא קדושה. לעזור לשני נגד הרצון שלי, אף על פי שהוא... זה נקרא קדושה. לשמוע בכל דברי החכמים, אף על פי שהשכל שלי אומר, תשמע, זה לא כתוב בתורה! זה קדושה, אני מוכן לוותר מהשטויות שיש לי בראש, להזיז הצידה ולהגיד, בואי נה, זה התורה. התורה אמרה לחכמים, ושמרתם את משמרתי, בתורה אמרה, ועשית ככל אשר יראו לך, לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. זה קדושה. למה? השכל שלי אומר, מה פתאום? הרב לא נשמע לי, מה שהוא אומר, זה לא הגיוני. זרוק את ההיגיון שלך, תקשיב מה שאומרים לך גדולי עולם. פה זה גדר של קדושה. אז כשמתקדמים למתן תורה, מה אני צריך ללמוד? אני צריך ללמוד, רבותיי, לשים את השכל שלי בצד ולהבין שכמה שאני חושב שאני מבין, האמת שאני בכלל לא מבין. ואני סומך אמת תורתנו הקדושה. אני עושה שמע ישראל, אני שם אצבעות על העיניים. למה? זה שיר האיחוד שלנו. פה אני מראה על אמונה. אתה יודע איך האמונה נמדדת? סגור את העיניים. סגור את העיניים. אני לא מבין כלום. אתה אומר ריבונו של עולם, אני עושה. הוא אמר ויהיו צבאי עמו. נגמר. לא נקרא קדושה. קדושים תהיו כקדוש אני. מה זה כקדוש אני? אני אשאל אתכם שאלה. אחד אומר לך, תהיה עשיר, כי אני עשיר. בא לך ביל גייטס. זה שאתה עשיר, זה יפה מאוד, אבל אני בקושי יש לי... אני לוקח הלוואה לשים 30 אגורות בויברך דוד, אתה אומר לי. אתה נורמלי? מה אתה אומר? בא כשאתה אומר, קדושים תהיו כקדוש אני. אתה קדוש זה ברור, אבל מה אני קשור? אתם יודעים מה זה כקדוש אני? מאן דנפח מדילי נפח. מאיפה אתה באת? מי זה אבא שלך? לא הוא אביך קניך הוא השיחה ביכונניך. הבן קיבל מאבא שלו חלק, שלושה שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. ואת החלק העיקרי נתן הבורא. למה? מה נתן אביו? לובן. אשתי מה נתנה? אודם. מה נתן כשבחור נשמה? קח גוף בלי נשמה, מה הוא שווה? סגולה. מה אפשר לעשות איתו? אין כלום. גוש בשר, מה יש לעשות עם זה? זה הולך ונרכב. החלק המחיה שבאדם זה הנשמה, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. איי, מאן דנפח מדילי נפח, מתוכיותי נפח. אז מה יש לך? חלק אלוקא ממעל. מה יש בך? כל מה שיש בבורא. מה יש בו? יש בו קדושה. מה זה הקדושה? הרצון לתת. ברור עולם, דבר יחידי שאין בו? אין בו. הוא ברא יש מאין. דבר אחד בעולם הוא ברא יש מאין. כך מובא בחוכמת הקבלה. שום דבר אין בקדוש ברוך הוא משהו שהוא ברא יש מי יש. יש מאין. הכל הוא ברא יש מי יש. דבר אחד יש מאין, מה זה? משהו שאין בו הרצון לקבל. אין בו יתברך שום רצון לקבל, כי אף אחד לא יכול לתת לו כלום. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ש...
יש בנו את זה. תשמעו משהו שאמרתי פעם בסייעתא דשמיא, כמה הוא אמיתי. אמרתי ככה, חז"ל אומרים, תראו כמה שזה יפה ואמיתי, זה ממש גן עדן. חז"ל אומרים, כתוב בפסוק, ליראה את השם אלוקיך ולדבקה בו. שואלים חז"ל, מה? לדבקה בו? איך אפשר לו לאדם להידבק בשכינה? ולא נאמר, השם אלוהיך יש אוכלה הוא. איך אפשר להידבק בשכינה? אלא, מהו רחום, אף אתה רחום. מהו חנון, אף אתה חנון. מהו גומל חסדים, אף אתה גמול חסדים. מהו קובר מתים, אף אתה גמול מתים. וכן על זה הדרך. שמתם לב מה כתוב פה? לא כתוב פה מהו רחום, אף אתה היה רחום. אף אתה רחום, מה זה אומר? אם הוא רחום, סימן שגם אתה רחום, כי אתה הבן שלו. רק מה? אל תפריע לזה להיכנס אליך. יש בך את זה. אל תתנגד לזה. יש בך רחום, יש בך חנון, יש בך גמילות, הכל קיים בך. אל תפריע לזה להיות אצלך. אל תתנגד לזה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שבתוך תוכיותו שכל יהודי יש ניצוץ אלוקי קדוש ונורא. יותר ממדרגת המלאכים. אתם יודעים, בחג שבועות, ברוך אתה אדוני, הכל נהיה בדברו. אנחנו יודעים שבחג השבועות יש מצווה לאכול. מה אומרת שכולו מודו, כל החכמים מודים שבחג שבועות, בעצרת, חג שבועות, בעין הנמי לכם. צריך לכם. ובחג שבועות, רבותיי, הקורבן שיש שם, זה אחד הקורבנות היחידים שיש, מביאים קורבן מסעורים, שזה מאכל בהמה. בנו של עולם, חג שבועות, מתן תורה, דווקא פה קורבן מסעורים, מאכל בהמה, דווקא פה מצווה, כולם יודעים שצריך לאכול. אני הייתי אומר אפור, בהיגיון פשוט. חג שבועות, מה שצריך להיות זה שיהיה כולו לשם. תלמד תורה, רק תלמד תורה. זה יום של קבלת תורה, אין אוכל. חג שבועות צריך להביא את הקורבן הכי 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 עליון. ואתה מביא לי פה קורבן מאכל שעורים, מאכל בהמה. מה כתוב פה? אלא רבותיי צריכים לדעת שנכון שיש לנו נשמה גדולה, אבל יש לנו זכויות גם מהגוף הזה. מה? חג שבועות אחרים צריכים להגיד תודה לגוף. תודה לגוף על מה? אז אני אגיד לכם מה. הגמרא במסכת שבת פ"ח מביאה, שכשעלה למשה למרום, עלה להביא תורה. אז מלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? תגיד, מה זה עושה פה? השגת גבול. אתה לא שייך לפה, אתה בן אדם. יציר חומר, ילוד אישה, בלשון של זלזול, ילוד אישה. אמר להם לקבל תורה בה. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, חמדה גנוזה לפניך, חמדה גנוזה לפניך, שהשתעתה שעתה איתה תתקעת דורות לפני, שתתן אותו לבני האדם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, השב להם תשובה. אמר לו, ריבונו של עולם, התיירא אני שמא ישרפוני באבל שבפיהם. אתם יודעים מה זה מלאכים, עשה לך אחד כזה שסרוף אותך. אמר לו, טוב, אם אתה מפחד, אחזק בכיסא כבודי, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. אמר משה, יאללה. אמר להם, אתם רוצים תורה, נכון? מה לכם ולתורה בכלל? אתם מלאכים, לא? מה כתוב בתורה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. תגידו, הייתם במצרים? השתעבדתם לפרעה? לא, טוב. סעיף ראשון נפלתם, נלך לשני. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה אתם, יש לכם פה עבודה זרה? חמנה לצלן, טוב. הלאה. לא תישא את שמי לשווא, לא זה, לא תרצח. מה, יש פה רציחות? בואי הנה, יש פה מלאכים עבריינים, מתקווה, מבת ים, אין. כולכם אהובים, כולם ברורים, כולכם צדיקים, מה אתם... תגיד להם, מה התורה קשורה אליכם בכלל? וכך משה רבנו מביא את התורה. יוצא, בזכות מה זכינו לתורה? בזכות הגוף. אז לא מגיע לו תודה, תגידו לי. אז גם זה חלק מהעניין. צריכים לדעת, רבותיי, שיא המעלה שלנו, בני האדם, זה בגלל המורכבות של שני חלקים שהם בלתי אפשריים לחיבור בכלל. זה מפילה כל יכולתו יתברך, לחבר גוף ונשמה, ששתיהם שונאים אחד את השני. הגוף שונא מה שהנשמה אוהבת, והנשמה שונאת מה שהגוף אוהב. נשמה לא אוהבת בשר ולא דגים ולא יין. והגוף לא אוהב תורה ולא תפילה. תן לו החוצה, תן לי לאכול. תן לי להתקייף, תן לי דוור על ההרים ועל הגבעות. תן לי, מה אתה שגע אותי? מה זה, בית כנסת? מה אני אעשה שם? הגוף לא אוהב את זה.
במאבק איתנים. מאבק איתנים. לא מלאה חרבה, לא מלאה צור, אלא מחורבנה של ירושלים. לא מלאה ירושלים, מחורבנה של צור. לא מלאה מאמץ, שזה נופל זה כאן, זה נופל זה כאן. זה מלחמה בין גוף לנפש. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שבזכות הגוף אנחנו עולים. וכשאתה מקדש את הגוף, אתה מעל המלאך. הגוף רוצה, ואני אומר לו עכשיו לא. הגוף רוצה, ואני אומר לו את זה לא. זה אסור לאכול, זה לא כשר. הגוף רוצה, ואני אומר לו לא. אני לא אקח את זה, אני אתן את זה לשני. הגוף אומר לך, עבדת על זה, אתה אומר לו לא. צדקה. איזה מאבק זה. אתה הרבה יותר גדול ממלאך. אתה יודע למה? כי למלאך אין את המאבק הזה בכלל. כולם נותנים באהבה רשות זה לזה, בשמחה אח שלי. אצלנו איזה בשמחה, לשבוך את הראש. תקח לי את המקום. זה מלחמה. פה צריך לשבור. דכפי אלי יצרי, פה יש מלחמה. או, רבותיי, מלחמה? זה כבר מישהו גדול. מלחמה זה כבר מאבק? ניצחת? פה אתה גיבור. הגבורה היא, רבותיי, לא... לא בשמיים היא. אין נמצא גבורה בשמיים. המכון שהמלאכים נקראו גיבורי כוח, עושה דברו נשמע בכל דבר, זה נאמר על המלאכי השרת. ואנחנו עקפנו אותם. מי גילה רזה לבניי? מילא המלאכים גיבורי כוח, עושה דברו. כי הם בתכונתם נולדו גיבורים שאין להם בכלל מאבק, אין לו יצר רע למלאך. אבל רזה לבניי, הוא סוגל להגיד נעשה ונשמע. תגידי, מה תעשה ותשמע? איך הגעת לדרגת קדושה כל כך גדולה שאתה מסוגל לוותר על כל הרצונות שלך? אתם יודעים מה זה נעשה ונשמע? אני מוכן לקבל כל מה שתאמר. גוי? לא. מה כתוב בפסוק? אדוני מסיני בא, וזרח מסעיר למו. הופיע מהר פרן, ואתה מרחבת קודש. ממינו יש דת למו. אף חובב עמים, כל קודשיו ידיך, מתוקולי רגליך, ישם את דברתיך. תורה ציווה לנו, משה מראשה, קהילת יעקב. ואם ישורון מלך. בקיצור, דברים הרבה והרבה. אבל מה הגמרא אומרת על הפסוק הזה? מה אומרים חז"ל? השם מסיני בא. מאיפה הוא בא? מה זה בא? מאיפה הוא בא? אמר את הגמרא וזרח מסעיר למו, הוא בא מזעיר לסיני. מה קרה? הלך לסעיר ובא לבני עשיו. אמר להם, אתם רוצים לקבל את התורה? לא אמרו נעשה ונשמע. תורה, בסדר. מה כתוב בה? מה כתוב בה? לא תרצח. ריבונו של עולם, אם אני לא תופר ארבע על הבוקר, אני לא נרגע. איזה לא תרצח? לא שופך אנשים, אני לא יכול לחיות. על חרבך תחיה. איך הוא לעזאזל? הלך הלאה. בא לישמעאלים, מחבלים האלה. פלשתינאים, פלשמו, משוגעים. רוצים תורה? וואלה. כמה כסף? זה חינם, כל דבר צריך כסף. מה כתוב בה? לא תגנוב. אחי, מה לא של העולם? אנחנו לא הולכים ארבע עמות בלי נטילת ידיים. לא גונב יום אחד, מת. לא יכול. עזאזל. הלך הלאה. בא לצרפתים, אמר להם, רוצים תורה? אמרו לו, כן. מה לה כתוב בה? לא תנאף. איך אפשר לחיות? לכו לעזאזל. הלך הלאה. כל עם ועם לא רוצים. כולם שואלים מה כתוב. היחידים, רבותיי, הגיעו למדרגה, לא שואלים שאלות. בוא'נה, תגיד, אתה נורמלי, אתה חותם על שטר, תביא, נחתום, אחר כך נראה מה כתוב. מה אתה חותם? הגמרא במסכת שבת מביאה סיפור מרבה. רבה היה לומד תורה, והיה מרוב שהיה עמוק בשמועה, שם את האצבע שלו מתחת לרגל, ודורך עליה ויורד דם. והוא לא מרגיש. בא אליו הצדוקי ואומר לו, עמא פזיזה, עם פזיז, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו. אתם הקדמתם את הפה לאוזן. מה אמרתם? נעשה ונשמע. אתם עם לא נורמלים אתם. מה היה? ברש, בהתחלה, אבל לכו למשמע. הייתם צריכים לשמוע. אם הציתו, קבליתו. אם אתם יכולים, תקבלו. מה אתם עושים? מה רבה עונה לו? אומר לו, ענן, לסגינן בשלמות, אנחנו שולחים בשלמות, ביושר. מה כתיב גבן? מה כתוב עלינו? תומת ישרים, תנחם. אינו אינשה. אומר לו, עליו, אני מזרו בזה. אמר לו, עליו. מה אומר לו? מה כתיב בהו? בסלף בוגדים ישדם. שמעתם? אנחנו הולכים בתמימות עם השם. תמים תהיה עם השם אלוקיך. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה קשה מאוד. תשמעו כמה השאלה שלי היא קשה. תקשיבו טוב. שאלה ששאלתי אותה פעם, שאלה קשה מאוד. תגידו לי, זה פייר מה שהשם עשה? לכאורה זה לא פייר. לא הוגן. והקדוש ברוך הוא, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא,
איך עשה דבר כזה שנראה לא טוב בעין בכלל? שואל אותו האדומי הזה, מהר סעיר, הסעירים האלה, אמרו, ריבונו של עולם, מה כתוב בה? מה הוא אמר לו ישר? את המשהו שהכי קשה לעשיו, על חרבך תחיה. למה? מה כתוב בה? תניח תפילין. טוב, היה מקבל את התורה? מה אכפת לו להניח תפילין? תנענע לולב, תתקע בשופר. הוא יעוד כל היום, עשה טוב, מה אכפת לו? יש לו בעיה? מה לקח הקדוש ברוך הוא דרכה? הוא תפס דווקא את המשהו שהכי קשה לו. זה לא הוגן. למה? תגיד לו משהו שקל לו, ואולי דרך זה הוא יקבל את התורה, ולאט לאט התורה תיישר אותו. בא לערבי, וואלה, לא מצא מה להגיד, רק לא לגנוב. מה זה להגיד לערבי לא לגנוב? זה כמו להגיד לך לא לנשום. איך אפשר? הוא לא יכול לא לגנוב. הם חייבים לגנוב, הוא לא יכול. תגיד לעקרב, אל תעקוץ. הוא הולך, הוא כל רגע עושה ככה. הוא יכול, זה מציאות שלו. לא לגנוב. איך השם אומר להם כזה דבר? זה נורא בעיום לכאורה. אלא מהי, רבותיי? תשובה אחת פשוטה, אפשר לומר, תשמע, כזה הוא רצה להגיד להם משהו שקשה להם, ולראות, חבר'ה, תדעו, גם זה כתוב פה, וגם את זה אתם צריכים לעבור. אז בואו נראה, לפני שאנחנו הולכים, נתחיל מזה, שלא נתחיל לעבור על כל המצוות, בסוף תגידו לי, תשמע, את זה לא. אז אני אשאר בא לך מזה, זו תשובה פשוטה. אפשר לומר יותר מזה. צריך הקדוש ברוך הוא ככה, תשמע, אני שואל אותך שאלה. מה רב אומר לגוי? טומאת ישרים תנחם, ועליהם סלף בוגדים ישדם. מה זה אומר? תראה, אני שואל אתכם שאלה. אם אבא שלך שאוהב אותך אהבה גדולה, בא נותן לך משהו, יש סיכוי שהוביל לך משהו לא טוב? אין מצב, נכון? אתה צריך לבוא באמונה שלמה ולדעת שאם השם נותן לי את זה, אבא שלי נותן לי את זה הכי טוב. זה טומאת ישרים. התמימות שלי, של היושר שלי, שאני מבין שאתה מבין, תנחם, אז אני זוכה. סלף בוגדים, מה זה? כולו סילוף, כולו שקר. הוא חושד אפילו בקדוש ברוך הוא. אפילו בבורא הוא לא מאמין. מה כתוב בה? אתה רוצה לסנדל אותנו, אה? כן, נשמע, נראה אם את מה שאתה אומר זה בסדר. אז הוא, דווקא אני אבוא לך ואני אביא לך דווקא את משהו שאתה לא תוכל לקיים ולא תרצה, כי אני לא רוצה אותך. אותך אני לא רוצה. אז אני מתחילה אביא לך משהו שאתה לא אוהב כדי שתלך מפה, כי אני לא רוצה אותך. כי יעקב בחר לו יה ישראל לסגולתו. סגולתו? ויתם לי סגולה? מה זה כל העניין של סגולה? ראיתם פעם את הצורה של כל ה... ניקוד שיש לנו בתורה? הניקוד, יש חיריק, יש קמץ, יש פתח, יש צרה, יש שווה, ויש גם סגול. ראיתם את הסגול, איך הוא נראה? שלוש נקודות, שאיך שתהפוך אותם ישארו תמיד אותו צורה. מה שלא תעשה איתם, תשארו אותו צורה. זה עם ישראל. איך שלא תהפוך אותו, תשאר אותו דבר. מבין, לא מבין, אני עושה מה שאתה אמרת, ריבונו של עולם. מסתדר, לא מסתדר, מציקים לו, מרביצים לו, מגרשים אותו, הורגים אותו, שוחטים אותו. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה, אבל עדיין עובדים את השם יתברך. זה נקרא טומאת ישרים תנחם. וזה הדבר, רבותיי, שהגויים לא יכולו לסבול אותו בכל הדורות כולם, את העיקשות של היהודי. לעמוד איתן על התורה שלו, על המצוות שלו. זה היה משגע אותם. וכל אחד מאיתנו, רבותיי, זה נקרא גדרי קדושה. כל אלה גדרי קדושה הם. כל מצווה שאתה עושה, כל תפילה זה קדושה, כל ברכה זה קדושה, כל התגברות על היצר הרע שלך, כל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה, אתה מוצא שם. קראנו פרשה האחרונה, כל העניינים של עריות, כמה נפשו של אדם מחמדתן. וזה בטבע האנושי, זה משהו שהוא חלק ממך. מה, זה טבוע בכל אחד מאיתנו, אף אחד יכול להתכחש לדבר הזה. אבל מה? יש לך חלק אלוקא ממעל, יש לך סייעתא דשמיא, שאם אתה שומר על עצמך, אתה תהיה שמור אח שלי. השם נותן כוח, השתבח שמו לעד, אבל יתאר מסייעין בידו. הגמרא במסכת פסחים, קי"ג, נביאה, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא, שלוש אנשים השם מכריז עליהם ברקיע. מי זה? אני שמצא אבדה ומחזיר. תדעי כמה זה קשה? אני מצא אבדה ומחזיר. בטח ישר אומר, בוא נה, השם שלח, השתבח שמו לעד. השם שלח, אבל צריך לעזור, יש בזה סימנים. אני סיפרתי לכם פעם, היה בבני ברק איזה אברך, תשמעו איזה קידוש השם, אברך
היה לו 7 או 8 ילדים, היה מזכיר דירה, חדר וחצי. היה שם את הילדים על המדפים, בארונות. אתם יודעים מה זה? היה משלם שכירות. יום אחד עשה בדיקת חמץ, הוא הזכיר את הדירה הזאת מבנים שירשו את הדירה מההורים שלהם, הזקנים שנפטרו. עשה בדיקת חמץ, פתאום אומר לעצמו, רגע, יש פה גם בוידם. מי שלא יודע מה זה בוידם, היום בוידם זה מילה שנעלמה. למעלה יש בוידם כזה, הוא עולה למעלה לראות. אמר, בואי נה, יש בוידם, עולה שם חמץ. עלה, נכנס בבוידם עם כל הגוף שלו, מצא איזה חבילה, הוציא אותה, פותח, $100,000. $100,000 בזמנו, רבותיי, הוא קונה שכונה. אתם יודעים מה זה $100,000? ים! אז היית קונה דירה ב-$20,000, $25,000. 4 דירות היה קונה. גדולות! והשתבח שמו לעד, איזה מצווה. צלצל ליורשים. אמר להם, תגידו, אבא שלכם היה עשיר? אמרו לו, איזה עשיר? תפרן. תפרן. אמר להם, אולי הוא תפר דולרים. אמרו לו, מה אתה מתכוון? מה תבואו כולכם? הגיעו פתח להם, אמר להם, מראה שלכם לפניכם. מה? איפה זה? אמר להם, זה היה בבוידם, זה של אבא שלכם. אלה חילונים. תגיד לי, אתה מפגר? ככה אומרים לו, תגיד, אתה מפגר? אמר להם, למה מפגר? אני לא מבין מה אתם רוצים. יש לך 8 ילדים, תגר בשכירות. אנחנו לא יודעים על זה אפילו. מי היה יודע בחיים בכלל שאתה מזעת את זה? לא היינו כואבים, לא כלום. היית לוקח את זה. מסתכל עליהם בכזה תמיה, אומר, תגיד, אתם משוגעים, מה זה, אין תורה, מה זה גניבה? הגניבה, הגניבה, נו, בחייך אתה, יא דינק. השם שלח לך, תיקח. אמר להם, חבר'ה, אני לא יודע מה אתם רוצים, יש פה מצווה, אני מקיים מצווה. אמרו, טוב, אנחנו רוצים לשלם לך. קח, קח 30%. אמר להם, חס ושלום, אני מוכר את המצווה שלי בכסף, לא לוקח שקל. אלה בכלל השתגעו, אמרו, זה נורמלי הבן אדם הזה. מה זה, אנשים האלה נורמליים? תראה את הילדים שלו, כל אחד נראה כמו לא יודע מה. מכנסיים שלו ברוגזים הנעליים. נעליים, הוא לקח אותם מהדוד שלו, שירש אותם מסבתא שלו. כולם עקרו, ותראה איך הם חיים, הוא עושה לי, תראי אתה נורמלי! אבל אני לא יודע מה אתם רוצים, אני תחום מפה. הם הלכו, אבל הם לא נרגעו. התקשרו אליו. הם אמרו לו, תקשיב טוב. מהיום, אתה לא משלם שכירות, ואתה הולך לגור בדירה הזאת עכשיו, בדירה הזאת, או אם תחליט לעבור דירה אחרת, אנחנו משלמים 10 שנים עלינו. וככה הם עשו. אתה רואה איזה קידוש השם, יצאו משם עם פה פתוח. הקדוש ברוך הוא מכריז עליו. המהרש"א שואל, מכריז עליו. מה הוא מכריז? לא כתוב מה הוא מכריז. מה הוא מכריז? פה, מה הוא מכריז? מה הוא אומר? אומר המהרש"א, הוא מכריז מה שהגמרא אמרה למעלה. הגמרא למעלה אומרת אחד מהשין דלדים, אתם יודעים, המזיקים, פגש את רבי חנינא בן דוסה בדרך, ואמר לו, אם לא שרבי חנינא בן דוסה אתה ומכריזים עליך ברקיע, היזהרו ברבי חנינא ובתורתו, הייתי מסכן אותך. ככה מכריזים עליו בשמיים, היזהרו בפלוני. מזהירים את המזיקים מפניו. שמעתם? אוקיי. מי זה השני? עשיר המעשר פירותיו בצנעה. מה זה? הוא מעשר, אבל הוא לא עושה רעש. תראו אותי, תראו אותי, הוא עשיר, הוא מעשר עכשיו 4 טון. זה מלא! וואי, איזה גבר. עושה את הכל בשקט שאף אחד לא יודע. זה קדושה. ומי זה השלישי? רווק אדר בכרך ואינו חוטא. הוא רווק, אינו אישה. הוא גר בעיר. והעיניים שלו זזות כמו מעץ. ימין ושמאל תפרוץ, זה כמו וישירים. אוי אוי אוי, והוא לא חוטא, הוא שומר על עצמו. אומרת הגמרא, רב ספרה, רווק כדר בכרך עבר. הוא היה ספור, רב ספרה, היה רווק שדר בכרך. אז צעבו פניו, אומר, אני רווק, אז מכריזים עליי ברקיע, אמר לו, תרגע, זה לא אתה. מה לא אני? לא אתה. הוא אומר, זה שני החכמים, רב שמואל ורבי הושעיה, שהיו עובדים סנדלרים בשוק הדבי זונות. אתם יודעים מה זה שוק? שלהם, של הפרוצות האלה, והם היו סנדלרים, והפרוצות האלה באות אצלם לעבוד, ובחיים, הם היו מסתכלים עליהם, אבל בחיים לא הרימו עיניים להסתכל עליהם. שמעתם? איזה כוח. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שטמון בנו כוח גדול. בכל יהודי יש לך כוח להתגבר. והראיה, אני אשאל אותך שאלה. איך אתה צם ביום כיפור? זה קשה, אני אומר, זה לא לאכול. אסור לאכול, כי אתה משוגע. אז יש לך כוח לא לאכול. הכל טמון בנו. השאלה עד כמה אני מבין שזה... תשמע, אין מצב. אין מצב. זה טעים! טעים, נכון?
אתה אוכל? כן, אני לא מסוגל, זה מאוד טעים. אתה אומר, אין לך כוח? לא, אני לא מסוגל להתגבר. בוא, יש פה חזיר מאוד טעים. אתה משוגע? אתם יודעים כמה חזיר טעים שלכם עושה? אם היה מותר לאכול חזיר, עכשיו הייתי עושה לפה עם חזיר. וואי, וואי, אתם יודעים איזה עסיסי זה ורוד, פשוט, הבא שמולעד. אתם יודעים איך הייתי רוצה לאכול חזיר עכשיו, לפה עם חזיר? הייתי רוצה מאוד. אתה אומר איכס, חזל אומרים שזה טעים מאוד, אני לא יודע מה זה. מי שאומר איכס, אין לו מצווה. כך כתוב ברשי בפרשת שבוע, זה גמרא מסכת חולין. לא יאמר אדם אי אפשי לאכול חזיר. אל תגיד אני לא רוצה לאכול חזיר. אני רוצה חזיר, היה בא לי עכשיו שפן צלוי. למה לא? מה הבעיה? אי אפשי ואי אפשי, אני רוצה לאכול חזיר. אז עכשיו תקבל שכר. למה? אך מה אעשה שהשם אסר עלי? עכשיו יש לך שכר על מה? אני אומר איכס, אין לך שום שכר. אתה לא אוכל כי זה איכס. לא, אני לא אוכל כי השם אמר לו. זה קדושה. אני רוצה, אבל אני בולם. יש לך כוח, אין לך כוח? יש לך כוח. גלה אותו גם בשאר הדברים. אני רוצה לאכול עכשיו, אני יודע מה, גמל, סוס, חמור, לא יודע מה. אנשים אומרים איכס, למה איכס? למה פרה זה לא איכס? פרה, סוס, הוא לא נקי. פרה, מה זה נקי? כנס לרפת, תעשה סיבוב, תגיד לי מה היה שם. תמות שם מהריח. מה זה השטויות האלה? תרנגול הוא נקי? מה אתם קשקשים בשכל? אנשים באים, מדברים שטויות. הכל טוב, חגב זה נקי? אנשים אומרים, ג'ו קיחסה, וחגב הוא יפה? מה זה? הוא מסתרק לצד. מה אתה רוצה? מותר לאכול חגבים, רק הם לא אוכלים, אין לנו מסורת, אבל אוכלים חגבים! התורה אמרה, תאכל! החגב, את הסולעם, את הזה, מותר לאכול! מה זה ג'וק? אתם יודעים מה זה? בסין יש ג'וקים מצופים? בשוקולד? מה הם לא אוכלים שם? כל מה שזז הם אוכלים, זה לא זז, מזיזים ואוכלים. מה אתה? אתה יודע מה הולך שם בסין? אוכלים בני אדם. אמרו לי עכשיו שאנשים אכלו במסעדות, בסוף גילו שזה עוברים, נפלים, עשו מזה מעדנים, אנשים אוכלים, לא יודעים, אוכלים בני אדם. טוב שלא אוכלים אחד את השני. אתה לא מבינים מה שהולך. הכל הם אוכלים. זה מטורף. אנחנו צריכים לדעת שאני מטבעי הייתי רוצה לאכול. אבל השם אמר לי לא. אז לא, זה קדושה. תדעו לכם רבותיי, כל דבר שאנחנו עושים בגלל שהשם אמר, זה קדושה. אם אתה עושה את זה בגלל שאתה אומר לא, אין לך פה כלום, אין לך מצווה בכלל. איפשי ואיפשי, אני רוצה, אבל אני בולם. לא. אני רוצה! לא, התורה אמרה לי לא. כולנו רבותיי צריכים לדעת שהכוח הבלימה שלנו זה הכוח הגדול שלנו. וזה כוח הגדול שמדמה את האדם ליוצרו. אתה מתעלם מלמעלה מן המלאכים. אתה מסוגל להגיד, נעשה ונשמע. נכון, השכל אומר לי אחרת. אני שם אותו בצד. אתה אמרת? אני מבין שאתה, ריבונו של עולם, מבין, ואני לא מבין. זה לא שאתה, שגם אומרים, השם מבין יותר ממני. איזה שטויות. מבין יותר ממך. לא, הוא מבין ואתה לא מבין. לא מבין יותר ממך. כאילו, אתם מבינים, עושה את עצמו עם השבעה עם הבורא. הוא מבין יותר ממני. טיפש, אתה לא מבין כלום, אתה אהבל. מה, הוא מבין יותר ממך? איך אפשר בכלל לעשות יחס? זה לא בדיחה אפילו. השם מבין ואני לא מבין. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, דוד המלך היה חכם, אה? יש לנו מושג מזה, דוד המלך? אמרתי לכם פעם, אנחנו בזאת שם יום 50 מגיעים להילולה של רבי שמעון בר יוחאי. אתה שומע מה זה קדושה? איזה פרישות מן העולם, מביא אל הרעיון. 12-13 שנה בתוך מערה, מביא אוכל חרובים, תבוא על עד צווארו בתוך עפר, צער מערה, איזה סודות גילה. נו! אותו רבי שמעון ברוך הוא, איזה סודות גילה? מביא אל הרעיון, אה? מי זה היה דוד המלך? הוא היה גם חכם, הוא ידע קבלה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? סיפרתי לכם את זה פעם, אני אספר את זה בקיצור נמרץ. דוד נפגש עם... הגמרא אומרת ששם כתוב הפסוק שדוד נפגש עם שמואל והיו עוסקים בנויות ברמה. נפגשו בנויות ברמה, שואלת הגמרא, נויות, רמה זה שני מקומות שונים. מה זה נויות ברמה? אלא שישבו ברמה ועסקו בנויו של עולם. היו לומדים, לילה אחד שדוד היה בורח, לילה אחד הם למדו ביחד חברותא דוד ושמואל. לילה אחד. שואלת הגמרא, מה הם הספיקו ללמוד באותו הלילה? נו, מה אתם אומרים? חוק לישראל. את המשנה היומית, הלכה יומית, מה הם למדו? אתם יודעים מה חז"ל אומרים? באותו לילה הם למדו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש במאה שנה. אומר רש"י, ומי זה תלמיד ותיק? כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. עכשיו תעשו חשבון, מה שרבי שמעון בר יוחאי חדש מאה שנה, דוד המלך למד עם שמואל הנביא בלילה אחד. עכשיו תגידו מי זה דוד המלך. קיבלתם סחורת?
שכן שדוד אמר, כן, דוד, זה שהיו רודפים אחריו, עשה זרק חיצי, ו... הלו, דוד המלך, לא יושן בלילה, הוא לא יושן, שאתה יושן, הוא היה קם. הוא ישן שיטין נשמית כשנת הסוס, יש מחלוקת בפוסקים, האם שיטין נשמית כמה דקות זה, זה חצי שעה, זה מה שהיה יושן, והיה מתעורר ועוסק בלילה, כל הלילה, הוא ראה כבודי, הוא ראה נבל וכינור, העיר השחר, אני הייתי מיר את השחר, הוא אומר לשחר, קום כבר, קום. הוא אומר לבוקר, קום, אתם מבינים? אנחנו הצהריים אומרים לנו, קום. יש כאלה הלילה מייר אותם, השם יעזור. ויושנים עושים ביגלה. דוד המלך, יש לנו מושג. דוד המלך אומר כשברוך הוא אומר את הגמרא במסכת ברכות, שומרה נפשי כי חסיד אני. חסיד אתה, מה אתה חסיד? אמר לו, לא חסיד אני. שכל מזכי מזרח ומערב ישנים, קמים בארבע שעות, ואני קם מהלילה. ולא חסיד אני שכל מזכי מזרח ומערב יושבים ונהנים, ואני עדיין מלוכלכות בדם שפיר ושליה להתיר אישה לבעלה. לא חסיד אני. שומעים מה זה מלך? ואותו דוד המלך מה אומר לקדוש ברוך הוא, שימו לב, בהמות הייתי עמך. אתה יודע מה, אני לידך, אני מרגיש כמו בהמה. לא שאין לי שכל, דפוק לגמרי. אתם יודעים מה זה בהמה? אפשר להגיד, בהמה יש שכל? בהמות אין שכל. שורים איזה כלב חכם, קח אותו לאוניברסיטה. דברים שטויות, כלב חכם? אין כלב חכם. יש כלב שיש לו אינסטינקטים מחודדים, זה כן. יש כלב יותר מחודד, פחות מחודד, אינסטינקטים שלו יותר חדים. חכם, חוכמה שבבני אדם, חוכמה, דעת, יש רק בבני אדם, חונן לאדם דעת, אין חונן לתוכי דעת וחונן לכלב דעת, אין דבר כזה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אני צריך לרצות לנסוק, והרצון לנסוק בא דרך הקדושה, ומהי הקדושה? לדעת לוותר מעצמי, רבותיי, ויתור, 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 לדעת לוותר, לדעת לבלום, לדעת, לא נורא, אני מוכן לוותר על זה. שם אתה עולה אח שלי, זה העבודה שלנו. זה מתן תורה. מתן תורה פירושו של דבר נעשה ונשמע. מתן תורה פירושו של דבר אחדות. מה זה אחדות? ויתור. אם אין ויתור, לא שייך אחדות. מה שייך אחדות? מה שייך אחדות אם אין ויתור? כל אחד עומד על דעתו, זה מלחמת עולם. זה התורה שלנו. בשביל זה אמרתי לכם כמה פעמים, בזה אני מסיים. לא מצא הקדוש ברוך הוא מקום לגבות את חובו, אלא בימים הללו לקח את תלמידי רבי עקיבא. למה? בגלל שהם למדו הרבה תורה, אבל בין אדם לחברו כביכול היה חסר אצלם, לפי גודל מדרגתם ומעלתם, אמר, כשבו תורה כזאת אני לא רוצה. אתם יודעים איזה תורה יכלה להיות לנו, איזה גודל היום? איזה גודל? קודם תלמיד רבי עקיבא, כתוב שרבי עקיבא, ראיתי שמביא את זה הרב זילברשטיין, הרב השם שפירוגר, היום הוא מביא את זה בשם, זוכר מי, הוא אומר, רבי עקיבא כתוב שמשה רבנו, הוא מסכת מנחות בקומץ רבה, אומרת שכשעלה משה למרום, מצאו לה כזכות שקושה כתרים לאותיות, אמר לו בנו של עולם, עלו למה לך? מה זה כל התגים האלה? אמר לו, האדם יש בסוף הדורות עקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. שואלים כולם, איפה כל האדם? איפה כל זה? איפה כל מה שרבי עקיבא אמר על כל קוץ וקוץ תילי תילים של איפה זה? אמר, את זה הוא לימד את תלמידיו. וכשהם מתו הם לקחו את זה איתם. את כל זה איבדנו. למה? לא חבל על זה? הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, אני מוכן לאבד תילי תילים של הלכות ותילי תילים של תורה, שלא תהיה פה בעולם הזה תורה שאין בה שלום, שאין בה אחדות. אני לא רוצה אותה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, זה קדושה. קדושה כולם כאחד. קדושה כולם כאחד. רוצים קדושה? צריכים כולם להיות כאחד. זה קדושה. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. אה? איך קדוש ברוך הוא? אה, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. אדם רוצה להיות קדוש, יושב תהילות ישראל. תתעלל את עם ישראל, תאהב את עם ישראל. זה העבודה שלנו. אהבת ישראל, אהבת תורה, אהבת השם, זה הכל אחד. צריכים לדעת להיות מאוחדים, לאהוב גם את השונה, גם את זה שלא חושב כמוך. לאהוב את כולם. לא אמרתי ללמוד מהם, אמרתי לאהוב אותם. אמרתי לקרב אותם. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. רק זה יקרב, האהבה הזאת, החיבור הזה. ככה מתקרבים במתן תורה. ויהי רצון שבאמת רבותיי כולנו נזכה לקדושה האמיתית הזאת, לא הקדושה המזויפת והמדומיינת. אנשים מדומיינים בקדושה, חושב כמה הזקן שלו יותר ארוך זה קדוש, יש לו פאות, יכול לתפוס עם זה סוסים, יש לו גרטל ענק. לא שאני מזלזל בזה, חלילה, אבל לא זה העיקר. איך אמר אחד הגדולים? אמר, תראה, זקן זה בחינם, וכיפה זה בשקל וחצי. זה לא העניין. הכובע אינו קובע, המעיל אינו מועיל, ואל תסתכל בזקן כאן אלא מה שיש בתוכו.
אז בואו נעזוב את כל השטויות החיצוניים. בואו נראה, לפעמים רואים אדם מגולח, אין לו כיפה, כבר חושבים שאיזה גוי. אתה יודע איזה מעשים יש לאיש הזה? אתה יודע מי הוא בכלל? מה אתה יודע מה לאיש הזה? אולי עשה מעשים, מכניס לך בכיס הקטן שלו. מה? ככה אנחנו שופטים לפי מראה עיניים? אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. לא לך להרחיק אף אחד, לדעת רבותיי, כולם אהובים, כולם ברורים, והקדוש ברוך הוא אוהב את כל עם ישראל. ברוך אתה השם אוהב עמו ישראל. את מי אוהב? את עם ישראל. מי זה עם ישראל? כל יהודי זה עם ישראל. נזכה כולנו לאהוב ולא לשנוא, לקרב ולא לרחק. נזכה בעזרת השם באמת להגיע למתן תורה, זכותו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, שגם היינו בהילולה שלו היום, אתמול, כולנו יחד בעזרת השם. היום, למה אתמול? במשך היום, כל היום, זה אתמול בלילה והיום. והיינו בפסח שני, וכל המערות הגדולות הללו, בעזרת השם, בעולם ירעיף עלינו מטובו ומחסדו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, נזכה בעזרת השם יתברך, באמת להתחזק בתורה, בזכותו של רבי שמעון בר יוחאי, עליו ושלום. בעזרת השם, באמת רבותיי, שכל אחד יקבל על עצמו קצת, קצת לקרוא בספר הזוהר. חשוב מאוד, לפחות בימים הללו, אם לא כל השנה, דרו לכם, זה דבר עצום. כל יום לקרוא כמה דפים בזוהר, גם שאתה לא מבין, לקרוא, זה מתאר את הנשמה. אנשים אומרים, הוא יקרא בזוהר, נשתגע. אתה משוגע כבר, מה ישתגע? מבלבלים את המוח, מה ישתגע? לא משתגעים מזה, שטויות ואבנים, זה הפוך, זה יכול לעשות לך רק נורמלי. אז מי שרוצה, רבותיי, ידע לעצמו שיש זכות גדולה גם בימים הללו, יש לנו את הספרים של רעך כמוך. גם שמעתם עכשיו מה דיברנו? זה על קצה המזלג מה שמופיע בתוך הספרים. ודאי שתמיד בשיעורים יש עוד דברים נוספים, אבל ידעו לכם, מי שלומד בספרים הללו, זה עושה אותו בן אדם אחר. לא בגלל שאני כתבתי, עוד פעם אני, זה לא אני, זה הכל של הקדוש ברוך הוא, אני בסך הכל כותב את מה שהקדוש ברוך הוא אמר בתורתו על ידי החכמים. אז אדם לוקח ספר רעך כמוך, לומד אותו בלפי סדר, בהתמדה, או כל יום עוד דף, עוד דף, חמש דקות פה, חמש דקות שם, לומד עם אשתו ביחד, עם הילדים שלו בשולחן. זה דבר גדול ועצום, בדיחה, אתה קונה ספר במחיר של 40 שקל, זה אפילו לא בדיחה. ספר אב קרס, כל כך מלא, כל כך מלא באינפורמציה, שיכולה לתת לך הסתכלות אמיתית לחיים, וליהנות מהחיים שלך מכל שעיניך תהיה צרה ואחרים. זה מעלה גדולה, אז מי שרוצה, יש לו זכות לקחת 10 ספרים כאלה, לחלק לאחרים, יש לנו אנשים שמפיצים והם רוצים להפיץ, ומי שרוצה לתרום יתרום, והם מחלקים את זה בחינם למקומות כאלה של אנשים שיתנו להם והם יתחזקו בזה. יכול לשים את זה בתי כנסת, כמו שאמרנו, שבתי כנסת זה מופיע הספר הזה בתוך בתי כנסת, בן אדם נכנס שנים על גבי שנים זה יהיה בתוך בתי כנסת הרי. כל שייכנס ילמד בזה יש לך זכות גדולה, אפשר לעשות את זה לא נשמעת או להצלחת וכן על זה הדרך. אז מי שרוצה רבותיי יכול לבקש ולהרים עכשיו אפילו את היד ולהגיד לרב אני רוצה לקחת ספרים, מה זכות גדולה ועצומה. וגם מי שעכשיו רואה אותנו דרך האינטרנט, דרך האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים, שם כתוב בפסוק, אז מי שבא דרך האתרים עכשיו גם כן